אתמול שוחחנו כאן עם קטיה בוטבול, היא בגיל 40 אחרי ניסיונות רבים. היא ילדה את שי לי בשבוע ה-24 במשקל 680 גרם. ולא קיבלנו אף פעם כל כך הרבה תגובות בפייסבוק כמו על השיחה עם האישה המקסימה הזו שלפני שבועיים היא שוחררה מבית החולים מאיר אחרי 3 חודשים בפגייה. זה לקר לי בערך חודש אחרי שהיא נולדה, היא נולדה ב-18 לאפריל, שהיא הייתה כמעט קילו, אז יכלתי להחזיק אותה בידיים. כי בהתחלה זה היה קצת מפחיד לגעת בה. פחדתי להרחיב לה ולא להחזיק אותה כמו שצריך. והיום למדתי בזכותה להיות אימא. זו מתנה הכי טובה. בגלל זה קראתי לה שיילי, כי היא באה לעולם אחרי 12 טיפולים הפחיה. באופי שלי שרוצים משהו, הולכים עד הסוף. כשיש אהבה, יש הרבה כוח. אני ממליצה לכל האימהות שקשה להם להיכנס בהיריון, ללכת עד הסוף ולעשות כל המקסימום. ויש ניסים ונפלאות, והנה התוצאה. היא סיימה לאכול. תכף היא תעשה גרפס כמו כולם. פופיק. תהיית רעיבה מתוקה שלי. אכן היא ראויה לתגובות שלכם. אתם שוב מוזמנים להיכנס לעמוד הפייסבוק שלנו, 5 עם רפי רשף, לכתוב לקטיה תגובות. היא קיבלה הרבה הצעות גם אתמול. ואנחנו עוברים לדוקטור איטה ליטמנוביץ', היא מנהלת הפגייה בבית החולים מאיר, ושם בדיוק הכירו בתוכנית מיוחדת איך הם מטפלים בפגייה בפגים. שלום לך. ערב טוב. קודם כל, בסטטיסטיקה, בתנאים דומים, שבוע 24, משקל 680 גרם, מה הסיכויים לשרוד? הסיכויים בשבוע הצעיר הזה, שזה שבוע על גבול החיים, הם כ-50%. ויש מקרים שההורים נרתעים, מסרבים, מתרחקים, כמעט מתכחשים לפג? גם לקטיה ההתחלה לא הייתה פשוטה. זה שבוע 24, באמת אחרי הרבה שנים של ניסיונות להרות, והיא הדגישה וחזרה והדגישה שזה באמת הסיכויים היחידים שלה. אבל עם הקושי ועם התמיכה שהיא קיבלה פה באמת מהצוות, היא הצליחה להתקשר מהר ולהרות ולהדביק את כולנו באופטימיות. ואכן, עם העבודה המשותפת, אני חושבת שהצלחנו. לא יודע, על פי השיחה אתמול אצל קטיה יש אופטימיות, סוג של חיוך, שזה חלק אינטגרלי מהאישיות שלה. בהחלט בחורה אופטימית ושמחה, היא בכתה המון בהתחלה, אבל באמת הבכי עם הזמן שעבר, כשאנחנו כולנו יכולים להיות אופטימיים כמוה, אז היא באמת מאז היא מחייכת. אני יכול להניח שמבחינתכם שכך תינוק יוצא הביתה, זה כמעט תחושה של שותפות לבריאה. כן, זה בהחלט תחושה של הצלחה, תחושה של סיפוק. בשביל זה אנחנו פה. בשביל הרגעים האלה לשלוח תינוקות קטנים, עם לא הרבה סיכוי בהתחלה לראות אותם יוצאים עם מהלך סביר לפה קטן, ללא סיבוכי פגות קשים, באמת משהו שהוא שמאפשר לנו גם להיות אופטימיים לגבי העתיד. אז כן, הרבה הרגשת סיפוק ושמחה, יחד עם ההורים. כמה שנים את עובדת בפגייה? אני מטפלת בפגים מעל 25 שנה. ומניסיונך נשמר קשר עם אמא כמו קטיה, או החיים עמוסים מדי וכל אחד ממשיך בחייו ובדרכו? חלק גדול מהפגים ממשיכים להגיע אלינו אחת לשנה. חלקם הגדול קובע את יום ההולדת כיום הביקור בפגייה, אנחנו חוגגים ביחד. אנחנו משתתפים בברי מצווה ובבנות מצווה, ובהחלט ממשיכים ללוות אותם. פגים כאלה נמצאים גם במעקב שלנו, מעקב רפואי, אבל מעבר לכך אנחנו ממשיכים ללוות אותם, והם ממשיכים ללוות אותנו. אחד הפרויקטים המאוד מיוחדים שמתאימים גם לשיטה שלנו כרגע, זה פרויקט שנקרא פרויקט אחים בוגרים, שהורים לפגים שהיו בפגייה שלנו מגיעים אחת לשבוע, ויוצרים קשר עם הורים שנמצאים עכשיו בפגייה במטרה לתמוך בהם. זו אחת משיטות התמיכה שההורים שנמצאים אצלנו בפגייה מקבלים.